הבית. שלום אייזנבך, רץ סרטים בעם. מפיקים, שלום אייזנבך, בני פרדמן. החייל הנעלם. אפיקים מאוחדים סרטים. מפיקים, אברהם פרחי, חיליק מיכאלי, משה אדרי, ליאון אדרי, איתמר פרחי. הפילגש, למה הפקות? מפיקים, איילת קייט, אמיר הראל. לרוץ אל החול, פילם פילמס, סרטים מהתדקים, רומל פילמס. מפיקים, אדר שפרן, רוני אברמובסקי, פיטר רומל, משה אדרי, ליאון אדרי. שבע ברכות, בין תל הפקות בעם, סרטי יונייטד קינג. מפיקים, רונן בן טל, משה אדרי, ליאון אדרי. איקי, פרס שני היום. שבע ברכות. תודה לכל חברי האקדמיה שבחרו בנו. שבע ברכות הוא סרט על נשים, של נשים חזקות, על נשים חזקות. הסרט מדבר על נתינה וחמלה, על פצע במשפחה, על אימהות ואהבה, על סליחה ואחדות. בימים מורכבים אלה אסור לנו לשכוח שכולנו בני אותו עם, שכולנו בני משפחת העמים, שכולנו משפחה אחת גדולה. וגם אם יש בנו פצע, עלינו לקבל את האחר, לאהוב ולסלוח, רק כך נצליח לשמור ולשמר את עצמנו. תודה לאחיות הנפלאות שלי ליצירה, לאינו, ריימונד ואיילת. תודה לכם! תודה לכל מי שבא לחגוג הערב לקולנוע הישראלי. ברכות לזוכים, כל השחקנים שלא זכו, אל תשכחו, הפסיכולוג מחכה לכם ב-11 אחרי הפילאטיס. סעו בזהירות, לילה טוב. ותודה לאלמה.